מלבד חמאס שמחזיק במרבית החטופים, יש עוד גופים ברצועת עזה שמחזיקים בכמה חטופים ישראלים, ארגון הג'יהאד האיסלאמי, תנועת המוג'הידין הפלסטינית, וגם כנראה משפחות פשע עזתיות, והכוונה של ישראל היא לפנות אליהם ולהציע להם גם חנינה, גם יציאה לחול עם בני משפחותיהם, וגם תמורה כספית גבוהה עבור כל חטוף שהם יחזירו לישראל. הסיכויים לכך הם נמוכים, מכיוון שחמאס יתרפד כל ניסיון של ישראל לעקוף אותו וללכת לגורמים אחרים ברצועת עזה.